בסופו של דבר לסדר, מצווה חשובה מאוד, שבאה פעם בשנה, והיא סיפור יציאת מצרים. לדבר על המצוות המעשיות שעושים, מסע, מארור, כל זה, הכל מצווה לסמן התורה. אבל עלית הכולנה, סיפור יציאת מצרים, שבזה מקנים את האמונה לבנים. ומה תספר בעוזי מלכה ובן מלכה, אשר תעלתי במצרים, אשר גם תריה תסך עד השבעהב. תספר להם הנשיאים ונטאו שנעשו לישראל, איך הקדוש ברוך הוא התנקים במצרים, תנתן להם מכות, כל מכה ומכה יסביא להם, ושעל ידי זה ישראל קנו את האמונה. ויער ישראל את ירם ידולה, אשר עשה השם במצרים, וירבו העם את השם, ויאמינו בהשם משה עבדו. אז הם מקריאים את האמונה, זה ילדים. זה לך הזמן שאדם צריך לנצל אותו לצוות האמונה כמולד פסח. הוא חג החירות, הוא חג הפסח, פסח, פסח. שהפה ידבר, לא משהו בתוך הלב שלו, אלא להסביר לבנו לבן בנו, גם מי שעושה פסח של אבא שלו, ויש לו ילדים, הוא זרקב בגיטה לבנך, שסבא שלו, והוא ראש הבית, והוא מדבר כאילו הוא בעצם מדבר, שומע כעונה, וכן מצוות בגיטה לבנך. הוא רוצה לספר, הוא יודע גם כן, יודע, הוא רוצה לספר לבן שלו. כיוון ששומע מהסבא מדבר את כל העניינים של הפסח, אז זה מחייב, שומע כעונה. כאילו בעצמו מחייב בגיטה למלכה. זה מסעת עצמם לתורה, זה הזדמנות שאדם יכול לשבת ולספר לכל המשפחה. לכן, בשעת ההגדה, נתחיל להסביר, לא רק מה שכתוב בגדה עצמה, להסביר להם דברים מדרשים של רבותינו, לכן צריכים שיתכונן, כמו שהחכם עושה לדרוש, מתכונן לכן, כל אחד ואחד זה חכם באותו הלב פסח, כולנו חכמים, כולנו נבונים, אז לכן יתכונן, יקר מדרשים, כדי שיהיה לו מה לספר. מה תספר לי עובדי מלכה? היום ילדים שלנו מפרט יוסף, כולם חכמים, לומדים לבטל מטר מהמתלמוד תורה, והרבנים שלהם מלמדים אותם, הם יודעים, צריך לחדש להם דבר. אז מה, יחזור להם דם, צפרדיה, כדי זה וזה, כבר יודעים, צריך לחמור להם דבר חדש, שלא שמעו. לכן התכונן, נקרא במדרשים, כל דברי הילד, להכין את עצמו, לחדש להם דבר, ואז זה קיים את המצווה לגיטה למלכה, ומה תצפה בזו מלכה ובן מלכה, באוזני מלכה, מה זה? כי אין לו אוזניים, תצפה לזכה, באוזני מלכה, לפעמים ילד קטן, לא לפי שכלו, תצפה לו דברים גבוהים, יגידו לדברים שיכנסו באוזנו, ילד קטן, מסכן עדיין, לא כל כך חכם גדול, שתגיד לו חידושים בפורים, תגיד לו דברים פשוטים, דברים של מעשיות, איך הקדוש ברוך הוא עשה, השתבח שמו, איך ישראל על ידי כך קבלו את האמונה, ויראו העם את השם, ויאמינו בהשם משה עבדו, וכימס אותך מארץ מצרים, ראינו נפלאות. השם יזכנו, שיהיה גם כן לבודה של הקדוש ברוך הוא, מפעם מכל צרינו, מכל אויבינו, פור עליהם ואת הפעם. וזו זו אחרת דמוקרטית, זוכרו עם גלי גולש כנאמר, אמן כנאמר, אמן כנאמר.